ברדיו קול אחר. אז תראו, בפינה הזאת אנחנו הולכים לדבר קצת על נוסטלגיה ברוח חג החנוכה שעבר עלינו. וכשחושבים על נוסטלגיה וחנוכה, איך אפשר שלא לדבר על פסטיגל? וואי, אני מתה על פסטיגלים. מי לא? איזה פסטיגל הכי זכור לכן, בנות? האמת, אני קצת אביך את עצמי פה, אבל אני, הפסטיגל האחרון שאני זוכרת זה דווקא משנת 2006. היית כבר ילדה גדולה? פסטיגל פנטזיה, נכון. אבל אחי הקטן לא היה כל כך גדול, היה בן 6 בדיוק, וזה בדיוק היה תקופה שהוא חרש על הסדרה, על הפסטיגל בלי הפסקה, בבית, בלופים. אז זה מה שאני זוכרת לצערי. ולמרות ששום ואני באותו גיל, אני דווקא זכור לי במיוחד פסטיגל 97, עם כזה תכלת שמיים, סגול. כן, בוודאי. יסים בעיניי. האמת שגם תום אבני שדיבר איתנו קודם היה שם, ואין, מאז הוא כבר שווה את ליבי. אני אישית זוכר את הפסטיגל שדווקא 98 עם i5, ולהיות קטן זה הכי כיף בעולם. אפילו ב-97 i5 היו. אני ככבו, אה? הם היו בכל מקום. אז בקיצור, אנחנו יצאנו לבדוק איזה פסטיגל באמת הכי זכור לילדי שנות ה-90. בואו נשמע. אז איזה שהכי זכור לך מהפסטיגל? טוב, אני הייתי גרופ של מיכל ינאי, והיה לה את השיר שלום, שזה הייתה שרה שלום, עם מילה שימושית, שלום. וזה שיר נורא תמים כזה, ונחמד, ונעים, וזהו. לי זכור שפעם היה איזה להיט רומני כזה, ואז עשו לו חידוש לפסטיגל, נומה נומה איי, נומה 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 איי, משהו כזה, אני לא זוכר. קוראים לו קורקי, הוא מיוחד, ואין כזה לאף אחד. קוראים לו קורקי, הוא רק שלי, והוא תמיד תמיד איתי. קוראים לו קורקי. אירו, צריך גיבור רשע שישנה את העולם. הוא חזק, הוא אמיץ, מרפא באוויר. נה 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 נה, משהו כזה אחר, אתה יודע. אני רוצה לעוף, בלי לדעת לעוף. זה עושה לי בגוף הרגשה של קסמים נעימים נעימים, כמו ציפור בשמיים. אז כמו שאתם בטח רואים, המאזינים שלנו לא יכולים שלא לשיר כשהם נזכרים. ולא משנה איזה פסטיגל אתה הכי זוכר או הכי אהבת, בכל מקרה סביר להניח שהשתתפו בו טל מוסרי או יעל בר זוהר. סביר, סביר להניח. כן, הצמד האלה הם שיאנים של השתתפות בפסטיגלים. יעל במקום השני עם 8 פסטיגלים. וואו. ובמקום הראשון עם 9 פסטיגלים, הלו הוא טל מוסרי. טל מוסרי האגדי. אתם קולטות שהבחור השתתף בפסטיגלים מ-97 ועד 2014? בלתי נתפס. חתיכת קריירה הוא בנה לעצמו מהפסטיגלים האלה. הבן אדם משמח ילדים כבר 17 שנה על הבמה הכי גדולה בחג החנוכה. אז בזמן שחנוכה הוא זמן של מנוחה ובילויים עבור רובנו, בשביל הכוכבים הגדולים, חנוכה זו עבודה קשה. 4 הצגות ביום למשך כל חג החנוכה, שלא נדבר על חודשים של הכנה מראש. או כמו שהגדיר את זה עודד מנשה, חנוכה היא טירונות. בואו נשמע. חנוכה היה חג של ממש של מחזות זמר, וחנוכה, שאומרים חנוכה, הייתי רואה פסטיגל, הייתי רואה מחזמר, הייתי רואה הצגה, כרטיסים, חתימות, ילדים, עבודה קשה. כמו עכשיו, מגיע חנוכה, תנוח טוב, תהיה בריא, זה עכשיו טירונות, חוזרו לטירונות. בכלל לא ראיתי בזה את החג. אז כן, שמענו את עודד מנשה, וזה אכן נשמעת עבודה מאוד קשה, אז תודה לבן גורן שהיה איתנו. רדיו, קול אחר.